נלמד את המאמר בוסי לגלי תוף שין ממגימל. נסכם את הבעל פה, נסכם את האותיות הראשונות א' ב' ג' ונמשיך מסעיף ד'. תחילת המאמר בעמוד חפי בחוברת, הרבי מביא את מה שנאמר במאמר, באתי לגני לגנוני, במקום שהיה עיקרי בתחילה, עיקר שכינה בתחתונים הייתה. אחר כך היה החטאים, שסילקו את השכינה עד לרקיע השביעי, אחר כך מאברהם אבינו ועד משה רבינו המשיכו את השכינה כאן למטה בארץ. התפקיד של בני ישראל והמלך כולם צדיקים, להמשיך את השכינה כאן למטה. ואיזה אור ממשיכים כאן למטה? אור שנקרא הסתלק, שהאור מצד עצמו הוא אור של למעלה מהעולמות, שכל העולמות שווים לגביו, והאור הזה נמשך על ידי שיהודי עושה לקדוש ברוך הוא כאן דירה, ובפרט בהתקפיה והתהפכה. שאומרים שהאור נקרא הסתלק, אין הכוונה לומר שבאמת הוא מסולק, אלא האור שמצד עצמו הוא מסולק והוא בעין ארוך מהעולמות, הוא נמשך על ידי העבודה של כל אחד מאיתנו. איך עושים את זה? כמו שבשעת בניית המשכן, שיבנו את המשכן מזהב, כסף ונחושת, דברים גשמיים, משה רבינו בעצמו גם השתתף בבניין המשכן, שהוא העירים והעמיד את המשכן, ובאופן כללי כל המשכן קשור עם העניין של ועשית קרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. הרמז בזה שקרש אותיות שקר צריכים להפוך את אלמא דשיקרא ולקשור אותו שיהפוך קרש למשכן. כי במילת שקר ג' צירופים, שקר, קשר וקרש. זה העבודה של יהודי, לקחת את הסטיות של עולם הזה, מה שעולם הזה סוטה כלפי מטה, ולהפוך את זה ולעשות מזה קרשים למשכן. נו, זה עבודה לא פשוטה. העולם הזה הוא אלמא דשיקרא, העולם שמראה את עצמו ומחזק את עצמו ומדבר על עצמו. והעולם הוא הרי יש שמציאותו מעצמותו לא נרגש בעולם ההוויה האלוקית, שלכן העולם נקרא אלמא דשיקרא. ולגלות שבעצם השקר הזה הוא בעצם יש האמיתי, צריך על זה כוח. ושיש התנגדות גדולה מצד העולם ומצד הסובב בעולם, אז זה מעורר אצלנו כוחות נעלמים לנצח. כמו שבמלך, שיש התנגדות למלוכה שלו, המלך מוציא כוחות נעלמים, הוא מבזבז את אותם אוצרות שהוא עצר ועבדיו עצרו, שלוש זפתם עין בשביל לנצח את המלחמה. כי ברגע שיש מנגד, זה מעורר אצל האדם את כוחות הנעלמים והפנימים. ככה גם אצלנו, במלחמה של צבאות השם, להשלים את הכוונה שכל העולם יהיה דירה להשם, להפוך את אלמא דשיקרא לגן להשם, מבזבזים בשבילנו אוצרות יקרים. האוצר הראשון זה יראת שמיים, וכל אחד מאיתנו יש בנשמתו אוצר של יראת שמיים, כפי שלמדנו בספר התניא פרק מ"ב, שלכל אחד צפון בליבו אוצר של יראת שמיים. אדם צריך לחפור ולגלות את אותו אוצר פנימי, כנאמר בפסוק, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. כדרך שמחפש אדם אחר אוצר, אז הוא חופר ומתייגע למצוא את האוצר, אז ככה אדם צריך לחפור במצפונות ליבו, ביגיעת נפש וביגיעת בשר, למצוא את האוצר הפנימי שיש בלבבו אוצר של יראת שמיים. ויש אוצרות הרבה יותר גבוהים מהעולמות המחוסים שנקראים סטימו דקול סטימן. ואת האוצרות הללו נותנים לכל אחד שמתגייס לעשות את העבודה, לגלות שאלמא דשיקרא בעצם זה יש האמיתי, לגלות את המציאות האמיתית, להפוך את העולם שיהיה גן להשם. על שם זה אנחנו נקראים בשם צבאות השם. מהו האוצר לפי איך שלומדים בפרק של השנה, פרק י' ג'? מביא הרבי את מאמר התיקוני זוהר, אור אין סוף למעלה מעלה עד אין קץ ולמטה מטה עד אין תכלית. האוצר שנותנים לכל אחד זה מהבחינה של אור אין סוף למעלה מעלה עד אין קץ. כדי להבין את המעלה של אור אין סוף למעלה מעלה עד אין קץ, צריכים להבין קודם מה הכוונה שאור אין סוף למטה עד אין תכלית. ועל זה במאמר הרבי עכשיו בא לבאר את הנקודה של אור אין סוף למטה עד אין תכלית. במאמר של תשכ"ב ג' שלמדנו באריכות, מבואר באריכות מה כוונת הדברים למטה מטה עד אין תכלית, שאור אין סוף יורד לא רק
מעולמות האינסוף לעולם האצילות, ולא רק מעולם האצילות לעולם הבריאה, אלא הוא יורד לעשייה, לכוכבים ומזלות, ועד שהוא מחיה אפילו את הקליפות ואפילו את פרו, שאומר לי אורי ואני עשיתיני, הקדוש ברוך הוא מחיה אותו גם. כלומר, הקדוש ברוך הוא מתגלה ומתפשט בכל מציאות בעולם, גם במציאות שמנגדת לחלוטין, הקדוש ברוך הוא גם נמצא. כמו שבעולמות יש ירידה מדרגה לדרגה, עד מציאות שמנגדת לקדוש ברוך הוא, שזה הקליפות, ככה גם בעבודת האדם, יש מה שאדם נמצא בעולם של קדושה, יש מה שאדם יורד לעולם של ענייני הרשות, שזה נקרא תאוות היתר. ואחר כך מתאוות היתר שהוא מתרגל בהם, הוא יכול לרדת לתאוות שהם לא דווקא היתר. ועד שחס ושלום יכול להיות שאדם נופל במרידה, שזה בחינת קליפת פרו שלי אורי ואני עשיתיני, שחס ושלום, יכול להיות איזה מרידה. זה הלמטה מטה אצל האדם. והקדוש ברוך הוא נמצא עם האדם, גם באותם רגעים שהוא נמצא למטה מטה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. עכשיו, הרבי שואל בסעיף ד', לכאורה, למה מצינו שבספרי הקבלה, בספר עץ חיים ובזוהר פרשת פקודי, יש אריכות גדולה עם הרבה פרטים ופרטי פרטים לבאר את דרגות הקליפות. בעץ חיים יש שער הקליפות ושער קליפת נוגה. בזוהר פרשת פקודי יש אריכות גדולה לבאר את כל דרגות הקליפות, מלאכים ועולמות והיכלות של הקליפה. מה זה נוגע לנו בעבודה שלנו לדעת את כל הפרטים הללו? להכיר את האויב. להכיר את האויב. יפה. אז לכן ביצחק הם צריכים לדבר על זה, כדי להכיר את האויב, לדעת את פרטי הקליפות. הסבר יפה. אנחנו נראה הסבר עוד יותר עמוק, להבין את הנקודה, למה התורה מדברת כל כך בעריכות על אותם בחינות, מה התורה רוצה שהיא מדברת על אותם דרגות. בואו נראה את זה עכשיו, אנחנו עושים בסעיף ד', סיכמנו עד סעיף ד', בואו נראה את זה עכשיו בסעיף ד'. אמנם בעניין זה צריך להבין מהו הטעם שבביור העניין דמטה מטה דין תכלית, מצינו עריכות הביור ופרטי פרטים עד שמצינו בית חיים קרוב לסיומו שני שערים המבארים פרטי הדרגות דלמטה מטה עד לדרגה התחתונה שנקראת בשם קליפות. וזה גוף עד לקליפה הכי תחתונה. וגם לפני זה בזוהר מצינו בכמה מקומות בפרט בפרשת פקודי אריכות גדולה בכמה פרטים ופרטי פרטים אודות האין תכלית שבמטה מטה בעניינים ועולמות שהם הפך הקדושה בתכלית. אז מדוע מעריכים כל כך בדברים האלו? תדע, יש קליפות, יש הפרעות. מדוע אני צריך לדעת את כל השמות של כל הקליפות? זה לא רק שאומרים לי שיש ג' קליפות התמאות שמוזכרות בתניה פרק ו' וקליפת נוגה שמוזכרת בתניה פרק ז', פרק למד ז' וכולי. כשמסתכלים בעץ חיים או בספר הזוהר, יש אריכות גדולה מאוד בנוגע לעניין הקליפות. זה מה שאנחנו צריכים לדון? לכאורה, הנה המאמר הזה כן מדבר על זה. הוא מוזכר גם בחסידות מוזכר העניין. אבל נשאל את השאלה יותר באופן כללי. לדוגמה, מסכת עבודה זרה. מסכת עבודה זרה מדברת על סוגי עבודה זרה שונים, ומדברת על סוגי עבודות של עבודה זרה. הגמרא מעריכה ודנה בדברים האלו בעריכות, בכזה אופן, כל מיני דברים. עריכות גדולה מאוד. הגמרא אומרת של אברהם אבינו היה 400 פרקים של עבודה זרה. כלומר, היה צריך ללמוד ולהכיר את כל הדברים, כל הפרטי פרטים. מה המשמעות של זה ולמה באמת, מה מונח בזה? מדוע התורה צריכה להעריך כל כך בדברים הללו? קליפה הכי תחתונה, כלומר בג' קליפות התמות עצמם, הקליפות הכי קשות, בתוך ג' קליפות התמות. חושך, ענן וערפל. הנה לכאורה, בוא נראה את הביור של הרב. נכון, חנן. על חשמל, מדובר שם גם פשע בחשמל, גם פשע בחשמל, שזה לא מה שהכוח האלקטרוני שמזרים את זה. עכשיו לא מדובר על הכוח האלקטרוני. עכשיו מדובר על מבחינה באלוקות של חשמל. נכון. חשמל זה בעצם מושג באלוקות, זה לא מה שזה, זה לא, בוא נראה. הכוח האלקטרוני זה רק נקרא שבחה מושג הזה באלוקות. ונוגה סביב.
והנה לכאורה אפשר לומר הביאור בזה, מכיוון שיסתכל באורייתא וברא עלמא, לכן בכדי שיוכל להיות התהוות כל פרטי הדרגות, דלעומת זה, כפי שעלה ברצונו יתברך מצטעם הכמוס, צריך להיות תחילה הסתכל באורייתא, שכל עניינים אלו בכל הפרטים ופרטי פרטים צריכים להיות תחילה בתורה, בקבלה ובחסידות. מצד הטעם הכמוס הקדוש ברוך הוא, הרי נתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. מה זה תחתון? תחתון זה אחד שלא מכיר בעליון. תחתון שמכיר בעליון הוא לא תחתון אמיתי. מכיוון שיש לקדוש ברוך הוא תאווה שיהיה מציאות של תחתון, ברא הקדוש ברוך הוא תחתונים וקליפות שלא מכירים בפרי, ולא מכירים בעליון, ולא רק שלא מכירים, אלא גם מנגדים ומעלימים ומסתירים על, על העליון. זה לעומת זה עשה אלוקים, יפה. מכיוון שסדר הבריאה, כדי לברוא עניין של קליפה, זה הכל צריך לעבור דרך התורה, כי כל מה שנברא בעולם, הכל עבר דרך התורה. 10 מאמרות שבהם נברא העולם, זה 10 מאמרות שנאמרו בתורה. כלומר, אין מציאות בעולם שאין לה שורש בתורה. כדי שהדבר יהיה, הוא חייב להיות בתורה. במילא זה שבתורה, במסכת עבודה זרה ובדיני עבודה זרה, ובזוהר הקדוש מדברים על אותם דברים, זה חייב להיות. כי אם יש כוונה אלוקית שיהיה קליפה שהיא מעלימה ומסתירה, כדי שיתבצע הכוונה של דירה בתחתונים, חייב שהתורה תהווה את הדברים הללו. כי כל ההתהוות של שמיים וארץ ומה שביניהם, הכל בא על ידי התורה. ואם אין בתורה את השורש והמקור לכל הקליפות, לא יכול להיות שהקליפות יהיו. ומכיוון שהתאווה של הקדוש ברוך הוא זה שיהיה מציאות של עולם, של קליפות, של תחתון, שבו יתגלה אור השם, הדברים האלו חייבים להיות בתורה. זה הביור הראשוני של העניין. בעומק יותר, זה לא רק כדי שיהיו קליפות, אלא המטרה בהתהוות הקליפות זה כדי שהאדם יהפוך את הקליפה לקדושה. כמו שלמדנו בזוהר והובא בתניה, שכל הכוונה בבריאת העולמות זה להפוך את החושך לאור ואת המר למתוק. אם לא תברא קליפות, אין אפשרות להפוך מר למתוק. והתאווה של הקדוש ברוך הוא זה איתה פרח השוח עלין אורה. וחשוכה שהוא לא רק העדר האור, אלא חשוכה שממש הוא מנגד ומעלים. לכן היה צריך להיות התהוות הקליפות, כדי שלאחר מכן יהודי בעבודתו יצליח להפוך את הקליפה לעניין חיובי. שאלה איך עושים דבר כזה? איך הופכים את הקליפה לעניין חיובי? הבנו שצריכים לעבוד את הקליפות, מדוע? כדי שיתבצע הכוונה של דירה בתחתונים. והכוונה הפנימית של דירה בתחתונים זה לא שיהיה קליפה כקליפה, אלא שגם הקליפה בסוף תתהפך לדבר חיובי. איזה קליפות מדובר? הקליפות... כרגע מדברים על הכל. כרגע ב... אנחנו כרגע... יש קליפות ש... למה? אם מדובר על ג' קליפות תתמות, בוא ניקח דוגמה של חמור. אתה לוקח חמור ואתה רוכב עליו נוסע לבית המקדש, אתה לוקח חמור, מעביר על ידו ספרים. יפה. אז הוצאת את הניצות שבו לקדושה. כשאתה אוכל בננה, אתה הופך את הבננה. אתה משתמש בבננה שיעזור לך לעבודת השם. כל קליפה... כל קליפה... כל קליפה יש לה שימוש יעיל שאפשר להשתמש בה כדי שהיא תגלה את אור השם. יש כאלו שמותרים גם באכילה. יש כאלו שמותרים בהנאה. יש כאלו שאסורים בהנאה. אתה מברר את הקליפה בזה שאתה לא נהנה מהם. מה הוא רוצה ללמוד את מתני אומר? של לברר, לברר ולהעלות את הקליפות באופן מושלם, את כל ג' קליפות הטמאות, זה יהיה רק לעתיד לבוא. ויש בירור בדרך תחייה, יש בירור בדרך עלייה. אז דבר ראשון, ישנם דברים שהיום אי אפשר לברר בשום פנים ואופן. ישנם דברים מסוימים שאי אפשר לברר. וישנם דברים שאפשר לברר רק בדרך תחייה. לעתיד לבוא יצליחו לקחת את כולם ולהפוך אותם לדבר חיובי לצד הקדושה. זה תחילת הבירור.
תחילת הבירור. זה הבירור. אתה עובר ליד חנות שיש ריח מאוכל לא כשר, ואתה לא אוכל, עשית פה בירור מסוים באותם דברים. שלא התבוללו בצור שיש המצואה, כן? לא קיימו את ה... כן? אז הם בזה קיימו? כן, הם בירו את המקום, כי הם עשו את זה על פי הלכה. מה שאתה מתנהג בכל מקום על פי הלכה, בין אם זה בעשי טוב, בין אם זה בסור מרע, זה שאתה עושה את הדברים, זה בירו, זה בירו, זה בירו. פה הרבי נכנס באופן כללי. עוד מעט נראה את הפרטים של הדברים. המטרה הסופית, סוף כל סוף, שנברר את כל הקליפות. יש מה שאפשר לברר בזמן הגלות, יש מה שנברר בימות המשיח, ובעיקר בתקופה השנייה. איפה אנחנו רואים את הנקודה הזאת שהתאבות הקליפות היא כדי להשלים את הכוונה? אמנם עניין זה גוף ההתאבות מציאות הקליפות, על ידי זה שקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא, ובכדי שתושלם תכלית הכוונה. מהי תכלית הכוונה? לא בבריאת הקליפות, לתכלית הכוונה הזה בהפיכת הקליפות. אמר הזל, כל מה שבור הקדוש ברוך הוא בעולמו לא ברוא אלא לכבודו. תורת הבעל שם טוב בפירוש סור מרע ועשה טוב, שיעשה מהרע טוב. ראינו שמה שכתוב סור מרע הוא רק התחלת העבודה. אבל שלמות העבודה היא לא רק סור מרע, אלא גם עשה טוב, שיעשה מרע טוב. אז יש שני שלבים איך מבארים דבר. אתה סר מהרע, זה שלב ראשון. ושלב ב' שלא רק שאתה סר ממנו, לוקח את הרע והופך אותו לטוב. והוא עניין התהפכה חשוך על הנאורה ומרירו למתקו. בלשון ההלכה, זדונות נעשו לו כזכויות. מה קורה אצל הבעל תשובה? שעשה דבר בלתי רצוי וחזר בתשובה מהאהבה, אז יוצא שהזדונות נהפכו לו כזכויות. נהיה פה התהפכה חשוך על הנאורה. עד שמסופר בתורה מעשה רב, שאותן מצאות שהציע לו באיסור, הציע לו ביתר. הגמרא מספרת על איזה גויה שפגשה איזה תלמיד, והיא הציעה לו עבירה, והוא כמובן נמנע, והיא רצתה להציע לו עוד כסף ועוד וכו', וזה לא הצליחה בשום פנים ואופן. אז היא הלכה לבית המדרש לראות מי זה רבו, והיא ראתה איך שהם לומדים ואיך שהם מתחנכים, והיא יצאה מהכלים והיא התגיירה. רוב שהיא ראתה את העוצמה של הקדושה, שלמרות כל הפיתויים הוא הצליח לעמוד, אז היא... תורה מזה בתשובה ואמרה אם יש כאילו אנשים שמצליחים לעמוד בכאילו פיתויים היא תורה לתשובה. אחרי תקופת מה שהתגיירה אז היא ביקשה להתחתן עם אותו בחור, אז הוא שאל את הרב, אז הוא אמר אחרי שהיא חזרה בתשובה שלמה אתה יכול להתחתן איתה. כן, כלומר זה לא היה שהיא לא התגיירה בשביל זה, היא התגיירה כי היא הייתה פשוט היא לא האמינה שיכול להיות דבר כזה. ואחרי תקופת מה אז היא התחתנה. אז הגמרא אומרת שהמצאות שהציע לו באיסור הציע לו ביתר, כלומר שבסוף את אותו דבר שהיה באיסור נהיה פה התפחה חשוך על הנאורה שנהיה דבר חיובי. אז זו דוגמה קיצונית ממש, שיכול להיות משהו ממש הפוך שמתהפך לטוב, אבל היה כאלו דברים בהיסטוריה, וככה גם בעבודה האישית של כל אחד מאיתנו. אדם יש לו עקשנות, עקשנות, עקשנות זה מידה קשה מאוד. אדם משתמש בעקשנות להתעקש לקום למניין, להתעקש לבוא לשיעור תורה. זאת אומרת, כל מידה רעה, כמו שלמדנו ביום יום, כל מידה רעה אתה יכול להשתמש בה ולהפוך אותו לגמרי לטוב. אז הגאווה יכולה להיות גאווה דקדושה והקשנוק דקדושה וכו' וכו', כפי שמבואר במאמרי חסדות. בעריכות איך אפשר להפוך מידות מסוימות את התכונות לתכונה חיובית. שזוהי הוראה נצחית לכל אחד מישראל שבכוחו להפוך את הרע לטוב. כמובן גם אימא שמביא אדמור הזקן בספר תעני קדיש שצריך לעשות לו התברך תראה בתחתונים, בתחתון שאין תחתון למטה ממנו, שבזה נכלל גם התחתון ביותר שהוא למטה מטה עדיין תכלית, שגם בו צריכים לפעול עניין הדירה על ידי זה שמהפכים אותו לטוב. אז אנחנו לוקחים את הדברים הכי נמוכים וגם אותם להפוך לטוב. אז זה הכוונה בבריאת הקליפות. אז הבנו למה בתורה מדובר על הקליפות, כי אם התורה לא תדבר על הקליפות לא יכול להיות מציאות של קליפות. ולמה צריך שיהיה מציאות של קליפות? בשביל השלמת הכוונה של דירה בתחתונים, והמטרה היא שיהודי יהפוך את זה לדבר חיובי. נראה מכל זה שיהודי צריך ללכת לפגוש את הקליפות ולהפוך אותם מקליפה לטוב. שואל הרב, איך אפשר לומר דבר כזה? אך לכאורה אינו מובן. הרי מתפללים ומבקשים אל תביאנו לידי ניסיון. הקדוש ברוך הוא מקיים את הבקשה. אם כן, איך אפשר לדרוש מכל אחד מישראל להתעסק גם בבירור עמת עמת עדיין תכלית? ובפרט, על פי מה שכתוב בזוהר על הפסוק בו אל פרו, אמר רבי שמעון, מה הכתיב בו אל פרו, לך אל פרו מבו אלי? למה כתוב בו?
תלך עליו. אלא דאי אלי קודש הבריחו למשה עדרין לפנים מעדרין, דהיינו חדרים לפנים מחדרים, מדרגות החיצוניים, ומוישה דחיל מיני ולא קריב. הקדוש ברוך הוא הכניס את משה רבנו להיכלות של הקליפה בתוך הארמון של פרו, משה פחד. כיוון דחום הקודש הבריחו דדוחיל מוישה, שהקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבנו ירא, אמר קודש הבריחו, הנני עליך פרו מלך מצרים, התנים הגודל הרויבץ בתוך יוירו. וקודש הבריחו, הוא יצטרך להגוח בקרוב לאחר. אומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, טוב, אני אלך, אני אנהל את הקרב. מה רואים מזה? ונמצא שמשה רבינו התיירה לבוא ולהתעסק בבירו המטו מטו, אפילו לאחר אמירת הציווי בועל פרוי. הקדוש ברוך הוא הסכים עמו, הוא בא בעצמו, כי אומרו, הנה הולך פרוי. ואילו בתורת הקבלה באים בפרוטים דמטו מטו, ואומרים שזהו התפקיד שניתן לאנשי החיל, שוויירו גם תמטה מטה דין תכלית. מוישה רבינו מפחד, והקדוש ברוך הוא אומר, אתה צודק, לברר את הקליפות בתוך הארמון, אני אלך. אתה תבוא איתי, אבל אני הולך. אז כלומר, מי בסוף מברר את הקליפות? הקדוש ברוך הוא הולך עם מוישה, וביחד הם שוברים ומבררים את הקליפה. לפי הביור שדיברנו עכשיו, שתורת הקבלה מדברת על כל העניינים האלו של הקליפות, כי בכל אומרים לאדם, תכיר את הקליפות, תלמד עליהם, ותברר אותם, כי כל הכוונה זה איתה פחח השוח אני נורא. מוישה מפחד מזה, והקדוש ברוך הוא אומר, אתה צודק, אני אנהל איתו את הקרב. אתה, משה בענבה שלו, נמצא בכזה תנועה שאומר אני מפחד מכזה קליפה, למרות שלמדנו בזוהר בשם רבי שמעון בר יוחאי שמותר לצדיק גמור להתגרות ברשעים גמורים, ומשה רבינו בוודאי היה יותר מצדיק גמור. אבל אם כל זה משה רבינו בענווה אמר אני מפחד, שאני רואה את הקליפה בשיא תוקפה בתוך הארמון, אני מפחד מזה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, הנה בו אני מגיע בעצמי. אז מה עוד דורשים מאיתנו? ללכת הקליפות, להכיר את הקליפות ולהפוך את הקליפות לדבר טוב, בזמן שמשה רבינו עצמו דחיל והקדוש ברוך הוא הסכים על ידו? אז מה דורשים מאיתנו? מה העבודה? מצד אחד אומרים אל תביאנו לידי ניסיון, מצד שני אומרים לך, הנה כתוב על הקליפות כדי שסוף כל סוף תברר אותם ותהפוך אותם מראה טוב. פרק ה. אבל מה חוסר בוי? הרי מברר סיבה אחרת על משה פחד. כן. זה היה גילוי, הכי נראה גילוי עצמוס, כאילו, בתוך... אוקיי, זה לפי הבור פנים מסעים, פה הרי מדבר על פי פשט. זה לא שהוא אומר לו, אני אעשה בפניחת הכחב, הוא בא איתו ביחד, אז אני אומר לו, בואי לפרו, ביחד. הלשון בזוהר, קודש ברוך הוא יצטרך להגוח בקרוב ולא יאחרי. אתה היה פה צריך איזה כוח אלוקי מיוחד, שאז הוא פועל את העניין, הקודש ברוך הוא... באים ליהודים, אומרים לו, בוא תתעסק עם... כן, כן. פה בסיפור, הקודש ברוך הוא הסכים עם הוא בו בעצמו. הוא הגיע, אבל אתה צודק, אני אבוא איתך. זה ביור אחר מהדבר מהחיור. הביור בזוהר זה על פי פשט. בזיור של הדבר מהמלכוס הרי מבאר את העניין על פי פנים, זה העניין. בשורש העניין של פרו. לא, כי שם מדברים שמוישה כביכול ראה את הדרגה הגבוהה ביותר. זה השורש של פרו למעלה. זה הפשט של הזוהר וזה הפנימיות. על הפשט של הזוהר וזה הפשט כי פשוטו. שמוישה דוחי מיני לפי איך שהוא קליפה. ויש איך שהוא דוחי לפי הדרגות הגבוהות, שמה זה הדרגה. אבל יש את הפשט פשוט כפשוטו. יובן על פי תרס רב המגין, על הפסוק, למען שיתי אותותי אלה בקרבו, שבהתחלת פרשת בו. כותב המגיד, לפי שהקדוש ברוך הוא היה רוצה לברר כל הניצוצות ממצרים מן השבירה. היינו כל הדברים הבטלים של פרו ושל מצרים, שהם אותיות. בזה יהיה הבירור שהכניס הדיבורים והאותיות אלו בהתורה ועשה מהן צירוף אחר של קדושו, וזהו הבירור שלהם. וזהו למען שיתי אוי סוי סי אלה, רצונו לומר אותיות של השבירה צריך אני לבררם על ידי התורה, לכן הוא מן ההכרח לשלוח עליהם עוד גימל מקס בכדי להכניסם באותיות צירופים שבתורה. ואם לא הביא על המצרים עוד גימל מכות אלו, היו חסרים כמה סיפורים שלא היה נכתב בתורה, ולא היו מתבררים כל הניצוצות. כאן כתוב דבר מופלא. בעצם, שיתי אשים, למען שאני אשים, הפירוש הפשוט מה כתוב? שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אני מכביד את לב פרעה, כדי שאני אשים עליו יותר אותות, אותות.
אני אעשה יותר מופתים, יותר מכות, למען שיטי אותותיי יהיה לו בקרבו. כלומר, אני רוצה לתת לו עוד מכות, אותותיי מלשון, אותות ומופתים, ועל ידי זה אני אשבור את מצרים ואת פרו. מה למדנו בחסידות? שכל העולם נברא מאותיות של השם. בתחילת בריאת העולם, השם ברא את העולם בדיבור. לאחר מכן היה שבירת הכלים. שבירת הכלים זה שבירה של אותיות וניצוצות של קדושה שנפלו בכל מיני מקומות. כמו שיש לך פאזל מושלם, ואז אתה לוקח את הפאזל ואתה זורק אותו, אז כל החלקים של הפאזל יש תבזורת. מתפזרים. עכשיו, שמתפזרים יכולים להגיע למקומות מאוד נמוכים, ואפשר להשתמש בהם לכל מיני דברים אחרים. מה התפקיד של היהודי? לאסוף את האותיות שנפלו בשבירה, ולרומם אותם ולהגביה אותם ולהחזיר אותם בחזרה. אומר המגיד כך, במצרים היו ניצוצות של קדושה. אם הקדוש ברוך הוא לא היה נותן את העוד מכות במצרים, ולא היה נכתב בתורה הסיפור בפרשת בו על המכות האחרונות, הרבה חושך מכת בכורות, היה חסר אותיות שבתורה. הרי התורה כותבת על זה, זה תופס מקום בתורה, יש הרבה אותיות. האותיות האלו בעצם, שהתורה כתבה את זה, היא הוציאה את הניצוצות שנפלו אצל פרו, בזה שהיא כתבה את זה בתורה. ומכיוון שנפלו במצרים אותיות וניצוצות של קדושה, היו צריכים לשלוח עליהם עוד ג' מכות, ולכתוב את הסיפור בתורה, ואז אוספים את אותם אותיות שנפלו בשבירה, והופכים מזה אותיות שבקדושה. כלומר, בעצם הדבר שיהודי קורא בתורה, את אותם מילים שמסופר בפרשת בו על האותיות, על האותות שהיו במצרים, הוא מוציא את האותיות שנפלו בשבירה ונכנסו בחזרה לתורה. למען שיתי אותותיי, למען שאני אתן עוד אותיות שנפלו בקליפה, ואני אעלה אותם בזכות זה שהדיבורים האלו שהיו אצל פרו ייכנסו עכשיו לתורה. שזה נמצא בתורה, יעלו את זה בקדושה. זאת אומרת, יוצא ככה. יש כל דבר שנברא בירייסה, ואחר כך יש איזה נופל למציאות העולם. ויהודי צריך על ידי שהוא לומד את זה בתורה, להחזיר את הניצוצות בחזרה למוקם הקדושה. אז שלומדים בתורה על עניינים שנמצאים במוקם הקליפה, מעלים את הניצוצות שנפלו בקדוש, בקליפה, מעלים את זה בחזרה לקדושה. זה מזכיר לנו את מה שכתוב גם בשם המגיד ממזריץ', שיעקב אבינו רדף אחרי, יעקב אבינו ברח מלבן אחרי 20 שנה, ולבן רודף אחריו. הקדוש ברוך הוא אמר ליעקב בפירוש תצא. אז כותב המגיד ממזריץ', שזה שלבן רדף אחרי יעקב, כי לבן ראה שנשארו עוד ניצוצות של קדושה שלבן לא בירר במשך ה-20, שיעקב לא בירר במשך ה-20 שנה. אז הוא רץ אחריו לתת לו את הניצוצות. שואל המגיד, ואיפה הניצוצות נמצאים? בפרשה בתורה, פרק למד א' ופרשה סווייצה, שמסופר שם את כל הסיפור הזה שהוא בורח והוא רודף אחריו, בכל האותיות שכתובים שם בתורה, שם יש את האותיות והניצוצות שפרשה שלמה התווספה בתורה כתוצאה מהניצוצות שלבן נתן ליעקב. מזה נהיה הפרשה בתורה. הרב שואל על זה ממו נפשוך, אם היה עוד ניצוצות אז למה יעקב לא נשאר שם עוד? הקדוש ברוך הוא אמר לו הרי לצאת מלבן, אז אם נשאר עוד ניצוצות שישאר עד שיקח את הכל, למה צריך לצאת ואחר כך לבן צריך לרדוף? אז הרבי מבאר בעריכות שיש ניצוצות שאי אפשר לברר אותם רק אם אתה יוצא. שהניצוץ רואה שאתה בורח ואתה לא נשאר איתו, אז הוא רודף אחריך. יש ניצוצות שרוצים להתעלות והם באים אליך להתברר בקלות. ישנם ניצוצות שלא רוצים, רק כשאתה יוצא הם עוטבים אחריך. כמו שאתה סוגר את הדלת, הוא אומר, תופק, מתחיל לדפוק בדלת בחזרה. כשהדלת הייתה פתוחה, אף אחד לא נכנס. אבל כשיוצאים, אני הולך. אני הולך, אז פשוט מתחיל לרדוף אחריך. הרבי מביא על דרך שמבואר בליקוטי תורה פרשת ברכה, שיש מצוות שאי אפשר לעשות אותן במודעות, כמו מצוות שכחה. כמה שתרצה לקיים את המצווה, אי אפשר לקיים.
כי זה רק אם אתה שוכח אתה יכול לקיים את המצווה. כי המצווה הזאת היא שורשה עם מקום גבוה מאוד, שזה לא יכול להיות במודעות. אותו דבר מצוות נשיאות. הבורח מן הכבוד דווקא הוא זוכר להיות נשיא. זאת אומרת, יש ניצוצות שהם לא באים להתברר בקלות, והדרך לברר אותם זה רק מתי שזה בא באופן שאתה עוזב את המקום, ואז הניצוץ מתחיל להתגעגע שהוא רוצה לחזור. כל זמן שאתה לידו, הוא אומר, טוב, טוב לי איפה שאני נמצא. שורה שאתה עוזב אותו, אז פתאום הוא מתברר. יש לזה עריכות וביור בשיחות של הרבה באופן ביור. אבל גם שם המגד אומר את אותו נקודה, שהפרשה שהתווספה בתורה, זה הניצוצות שנשארו אצל לובון, שמזה נהיה פרשה בתור. בדיוק מה שהמגיד אומר פה. למען שיסי או איסויסי אלה בתור. לקחת את הניצוץ שהיו אצל פרוי, ולעשות מזה אותיות בתורה. נהיה בתורה עוד פסוקים על ג' מקס, עם כל מה שהשם אמר למוישה. כל זה אותיות שנכנסו בתורה, מאותם ניצוצות שנפלו. אם לא היה על פרו את הג' מכות האלו, היו חסרים סיפורים בתורה. אם היו חסרים סיפורים בתורה, אז לא היה יכול להיות השלום הסקבון של בירור הקליפה. זאת אומרת, יוצא מפה דבר נפלא. שיהודי בתורה לומד על דברים מסוימים, עצם הדבר שהוא לומד בתורה על הדברים הללו, בזה הוא מעלה את הניצוצות. כי הניצוצות האלו כבר נמצאים בתוך התורה. במילים אחרות, יש שני אופנים איך להעלות את הניצוץ. או להיפגש איתו בקליפה ממש, או להיפגש איתו בשורשו ומקורו בתורה. ואם תפגוש אותו בשורשו ומקורו בתורה, לא תצטרך לפגוש אותו כקליפה, או אפילו אם תפגוש אותו בתור קליפה, אבל אחרי שפגשת אותו בתורה, אז הבירו של הקליפה יהיה בקלות מאוד. כי כבר למדת אותו איכשהו בתורה, למדת אותו בשורשו ומקורו. אז במקום ללמוד אותו איך שהוא נמצא באלום הזה, תלמוד אותו בקדוש. אז יכול להיות בשני אופנים. או שהקדוש ברוך הוא פותר אותך מלפגוש את הקליפה. הוא אומר, רגע, הוא התעסק עם ביור הקליפה בשורשוי. הוא למד על הקליפס בית חיים. הוא למד על הקליפס בזויר. הוא למד על הקליפות במסכת עבודה זרה, בלכות עבודה זרה. אז הוא עשה את הבירו של הקליפה. זה יכול להיות דרגה אחת. ויכול להיות שבכל אופן, גם אחרי שהוא למד, הוא בכל אופן נפגש עם הקליפה. אבל מכיוון שהוא כבר בירר את זה בשור שום קוירוי, שזה האותיות שנפלו ונמצאים כרגע בתורה, שהסתכל בירייס ובורו אלמה, על ידי זה הבירו של הקליפס יהיה באופן אחר לגמרי. אז זה ביור נפלא. זה לא רק דע את האויב, איך שאמרת בהתחלה. זה הסתכל בירייס ובורו אלמה. בלי זה לא יכול להיות התחתוין. וברגע שלומדים אותו בתורה, אז פועלים את הבירו שלו, כתרס הבעל שם טוב, שצריך להיות סור מרע ועשה איתוי. אז אם אני לומד אותו בתורה, ובתורה הכל זה קדושה, כמו שלמדנו יעקב ועשיו האמורים בפרשה. בפרשה, בתוך התורה, הכל כתוב בצד הקדושה. אז כשאתה לומד את העניין איכשהו בתורה, אתה מברר אותו באופן אחר לגמרי. אבל הוא ידע לזהות שהוא... אחרי שהוא למד את זה בתוך התורה, אז ברגע שהוא יפגוש איזה מנגד, אז המנגד הזה יוכל להתברר הרבה יותר מהר, הוא יוכל להיפטר ממנו יותר מהר, הוא יוכל לסלק אותו ויוכל לברר אותו הרבה יותר. זה הכל תלוי בכמה שהוא למד בתורה יותר. עכשיו, אדם לא צריך ללמוד בתורה רק על הקליפות, צריך ללמוד בתורה על הכל. אבל זה נותן לנו את ההסבר מה שלמדנו בתניה. אתם זוכרים בתניה, בקונטרס האחרון, יש פרק שמתחיל, הוא להבין פרטי ההלכות דלא שכיחי. אדמור הזקן, עמוד שלם מדבר על זה. מביא דוגמאות, בעיות של רברמיה, רגל אחת בפנים, רגל אחת בחוץ, טעויות במייסר, קרוא לצ'י, אסירי, אסירי צ'י. ואל תראה בלי שואל, מה התורה מדברת על דברים כאלו? הוא באמת, כל אחד שאני לומד שס, רואה שיש בשס, לא יודע, עם 50%, אבל הרבה מאוד סוגיות בשס, שהן רחוקות מהמציאות ולא היו ולא יהיו לעולם. ודנים בזה ומדברים בזה. אל תראה במסביר בתניה, בלוב אמפירת הלוך אז זה לא ישכיחה, שזה שדנים על זה בתורה זה בעצם מברר את מציאות העולם. כי ישנם דברים בעולם שחיים מתוך אותם הלכות. לא צריך שזה יקרה בפועל. אתה לומד את זה בתורה, זה השורש והמקור של הדבר שהוא למעלה. וכשאתה לומד אותו בתורה, אתה מסדר את העולם, שהעולם ייראה כמו שצריך. כלומר,
ואין צורה אומר, אני דחת, זה עוד מילא. יש בה המון המון פרטי הלכות, המון סוגיות בפרטי הלכות, כשאנחנו לומדים ברמו, סוגיות בתלמוד, שאתה אומר שסוגיה זה לא היה, זה מקרה רחוק מהמציאות, ורבר מי שואל, רגל אחת בפנים, חמישים אמה אחת בפנים, והגמרא דנה בזה, דנה, וסברות לכאן, סברות לכאן. זאת אומרת, שיש לזה מקור בעולם העליון, ומזה משתלשל למטה כל מיני דברים. וכשאדם לומד את זה בתורה כדבוי, על ידי זה הוא מברר את זה. זאת אומרת, אם אדם מחפש ללמוד רק דברים שנוגעים למייסה, אולי הוא ידע מה לעשות, אבל בירו רוילום לא יהיה. כי בירו רוילום צריך להיות על ידי שאדם לומד את כל התורה כולה, כי בתורה יש את השורש והמקור של כל הדומם צומח חי מדבר, של כל האופציות וכל המקרים שיכולים להיות בעולם, בכל העולם כולו, עם כל היקום וכל היצירה, השורש של הכל זה בתורה. ולכן בתורה שלמדים הדברים הללו פועלים. זה מסתדר עם הוורט שאמר אלתר רבי, שאלתר רבי אמר שגמרא זה קבלה. אין יעקב זה קבלה מעשית, וגמרא זה קבולה. מה זה קבולה? כי בעצם כשאתה לומד את הסוגיות, אתה אומר, מה לומדים פה? מה? אתה לומד פה על קבולה, אתה לומד פה על השורש של העניין, בשורשו מקוירוי, שכל מיני דברים שנמצאים בעולם, השורש שלהם בתורה, כרגע דנים אתם באותם דברים. אז לומדים את זה בתורה, נמצאים בשורש העניין איכשהו למעלה. בואו נראה את זה עכשיו בפנים. פה עניין בזה, הנה. כן, אנחנו צריכים ללמוד חיטס, רמב״ם, גמרא, הכל. אנחנו נפגשים בגמרא עם כל מיני דברים מעניינים שלאו דווקא נוגעים לפועל ודברים שקשורים עם קליפות וטומאה. כשאתה לומד את זה אתה מברר את הקליפה. בעניין בזה והנה גם האותיות שנופלו בשביר למטו לפרו מלך מצרים ולארץ מצרים ערב הסורץ הם באמת אותותיי אותיות שלי ואדרה, בכל הגבוה הגבוה ביותר, נופל למטה מטה ביותר. זאת אומרת, זה באמת אותיות של הקדוש ברוך הוא, מה שנפל בתוך הקליפה. וצריכים להחזירום למה מדומצוב דאותותיי, אותיות דקדושה. ולא כנכתבו תחילו בתוירו, שעל ידי זה נעשים אותיות בתורה, והם נותנים כוח שיוכלו לברר את האותיות לאחרי שנופלו בשבירה. זאת אומרת, זה יוצא ככה, קודם זה כתוב בתורה, אחרי זה נפל בשבירה, ואז שיהודי לומד את זה עוד פעם בתורה, אז הוא מעלה את זה מהמקום של השבירה למקום של זה. הניצוצות, הניצוצות. הניצוץ האלוקי, זה נקרא איסיס, איסיס. האות שמחיה, דבר השם שמחיה, שקשור עם האותיות. יש לו אותו עניין שהוא נמצא שם בתורה. וזה נפל, השורש שלה, השורש נמצא בתורה, והחייס הזאת, האותיות כרגע נפלו בקליפה. הנה, אף שהלשון בתורת הרב המגיד, ובירור הדבורים בתהילים של פר ושל מצרים, ולכאורה אין זה שייך לבירור הדבורים שלמטה מזה. המגיד מדבר על כל הדברים בתהילים שפרו דיבר. אנחנו דיברנו לעיל, לא רק על הדברים בתהילים, דיברנו שיהודי צריך לברר את הקליפות ממש. מה שפרו סתם דיבר, תלך, אני לא מוכן לשחרר אותם, כל המילים שפרו דיבר. אז המגיד אומר שהדברים האלו כתובים אחר כך בתורה, אתה מברר את זה. אנחנו דיברנו קודם על דרגה הרבה יותר נמוכה. דיברנו קודם שצריך לברר את הקליפס ממש, מה שקליפות שנפלו למטה ממש. אומר הרבי, מכל מקום, הרי אין מיקרו יצא מדי פשוטי. ופשטות הכתוב קאי על ג' המכות הנוספות, שהביא הקדוש ברוך הוא על מצרים, ערב הסורץ, ועל פרי מלך מצרים, התנים, הגדול, הרובץ בתוך יוריו, אשר אומר לי יאיר ואני אסיסיני, שעל די זה נעשה הבירו דה פרו מצרים כפשוטוי. נכון שיש פה גם דברים בטילים, אבל מי זה פרו? פרו זה קליפה, וכל מה שמצרים זה ערוות הארץ. אז ברגע שאנחנו שוברים אותם ולומדים על זה בתורה, אז אנחנו מבררים לא רק את הדברים בתהילים שפרו דיבר, אנחנו מבררים את הקליפה ממש, כי פרו היה הרי שיא הקליפה, התנים הגדול שאמר, זה אין קליפה יותר קשה מזה, שאומר לי אורי ואני אסיתיני, זה הקליפה הקשה ביותר, והם בא בסוף נהיה, כמו שלומדים בתורה בפרשת השבוע, נעשה הבירו של מצרים כפשוטום, ועד להבירו בויפן דווהי בשלח פרו ישום, כיוו וברו כבדה והיא בשלח פרו ישום לאדמור עצמך צדק, ולאדמור מערש, שעניון הוא לכתחיל להריבר, שנה הזו עם 100 שנים להסתלקות שלו, ופרו היה משלח פירות, והיינו שגם פרו עזר וסייע ליציאה ממצרים, כמו שכתוב גם אתה תיתן בידינו, שעל די זה נעשה אילו גודל יסר.
בסוף פרו התברר, אנחנו רואים בפועל, שפרו שילח את עם ישראל. זאת אומרת, לא רק שהוא היה מוכרח, הוא הסכים. וכמו שכתוב במדרש, פרו והיא בשלח פרו, מלשון פעירות, כלומר, הוא נתן להם עוד דברים נוספים, יצאו הרי עם רכוש רב. לא רק שהוא שלח אותם כעבדים משוחררים בבריחה. אז זאת אומרת, בסוף יצא שעם ישראל בירר את פרו ומצרים, יצא עם 202 ניצוצות, עם הרכוש של מצרים בנו את המשכן להשם, אז נהיה פה בירור של הקליפה. אתה שואל למה השם ברא את הקליפה, ולמה כתוב על הקליפה, למה כתוב בתורה, כי אם לא יהיה כתוב לא יהיה קליפה. ולמה הקליפה נמצאת, כדי שיתבצע הכוונה של ניסה ובתחתונים. איך מתגלה התאי ובתחתונים שהתחתון כן מכיר בעליון? למרות שמצידו הוא תחתון שלא מכיר בעליון, אני אברר אותו שיכיר בעליון ויעזור לעליון. מי יכול להיות התחתון הכי גדול? פארוי, ליאורי ואני עשיתיני. ובסוף פארוי עוזר לעם ישראל לצאת ממצרים, ומעריכו של מצרים בונים משכון. אז זה בירור הקליפה, והיא בשלח פארוי סום. לפי המדרש של דרמוד, הוא נהיה המלך שאני עבר, ואז הוא... הוא אמר להם בוא תחזור תשובה. כן, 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 כן. עוד שלב, כן. למה רוצה להציר אותם? כי כנראה היה לו איזה עוד ניצוצות שהוא חשב שלא הוציאו. ואחרי כי התנסו להתבטא לגמרי. אחרי כי הוציאו את כל הניצוצות לגמרי. כתוב שנייה. כן. כן, אז אותו נקודה, שהריצה שלהם, זה היה פה איזה עוד דבר מצד הקדוש שהוא רצה לתת עוד משהו. בסוף זה מה שהיה. את כל הרכוש ששמו על והיסר הסריך בוי, שהיה מותרים בתכשיטים וזוב, כל זה נתנו לעם ישראל. זאת אומרת, ב-13 מאה חויש החוציאו קצת רכוש רב, חלק מהבירורים, אבל נשאר עוד הרבה רכוש שם אחר כך, שהוא רדף אחרי עם כל הרכוש, וכל אחד שיוצא ממצרים עם טישים, חמוירים, לובים, עם רכוש של מצרים, אז משם יצא כל המון, ומזה בפועל בנו את המשכון. זה נהיה המוקם שבו היה השראת השכינה פעם ראשונה. תחשוב על הדברים. כסף וזהב של מצרים, של תכליס הקליפה, תכליס הקליפה שלא מכיר בהשם, ליר ואני עשיתיני, מזה בנו משכון להשם, פה היה השרוס השכינה, השרת השכינה הכי גדולה, משכון שעושה מוישה, מה יעשה ידי מוישה ניצחים, זה נמצא עד עכשיו. המשכון הזה, זה וניה יספחך השויך לנוירו, והוא הביא את זה, הוא נשם עליהם על הסוסים את הכסף, את הזהב, והוא הכניס אותם לים, והם טבעו, ומזה נעשה משכון להשם. אז זה נקרא בירור הקליפה. זה שמעתי שזהו מה שכתוב גם בגולוס מצרים, וזרעתי עלי באורת, שעניין עזרי הוא כמיים מרזה על כל אדום זרע קור, כדי להוציא כמה קור, הננו שגם האותיות יצוצות בפרו, נתבררו ונעשו אוי סוי סי, שכל זהו על זה שנכתבו תחילו בטר. זה לא סתם לזרוע, זה לזרוע ולצאת עם רכוש גדול. אתה סתם זורע קור, אתה רוצה להוציא כמה קורים. בסוף התברר פרוי, שגם האותיות שנפלו, גם הניצוץ של פרוי, נעשו אותיות בתורה. זאת אומרת, הניצוצות נהפכו להיות אותיות בתורה. היה בהתחלה ניצוצות שנפלו בשבירה. ובכך החמה היה עליה, שהניצוצות הם לא רק שהם התעלו ונעשו מהם אחר כך משכון להשם, אלא זה נהיה חלק מהתורה. זה נהיה חלק מסיפור בתורה. שאני קורא בתורה על המקס, אני מקיים מצווה ססה של לימוד תורה. ישראל רייס וקודשו ברוך הוא כל אחד. מאיפה נוצר שאני יכול לדבר על פרוי? אני קורא פסוק על פרוי בתורה, ובזה אני מקיים מצווה של רייס וקודשו ברוך הוא כל אחד. אני מתאחד עם השם. כלומר, בהתחלה זה היה ניצוץ שנפל למצרים. והעלו אותו, שהכניסו אותו לתוך התורה, שיהודי לומד עליו בתורה, הוא מתאחד עם השם. הוא מקיים את המצווה הכי חשובה של תלמוד תורה כנגד כולם, בזכות הנקודה הזאת. אז זה הפרוש, יריד את צריך עליה. בתרץ הרב לפי זה את התירוץ. שאלנו קודם, אל תביאנו לידי ניסיון. אומר הרב, אינו חנמי, לא צריך ללכת לידי ניסיון. מה שדיברנו שצריכים להכיר את הקליפס, הכוונה לומר, בתוך התורה. שיהודי לומד את הדברים האלו בתוך התורה, כך הוא מברר. כך האדם צריך לברוח מעניין של ניסיון כמה שיותר, אל תברח, תלך.
אם אתה מגיע, אז אתה צריך להיות מחובר מאוד מאוד למטה, למעלה, כמו שנראה בהמשך המיימר בפרקים הבאים, מה עושים שנפגשים עם קליפה כיפשוט. זה הפרקים הבאים של המיימר. אבל לכתחילה, אדם צריך להגיד אותו, אני לא הולך לפגוש את הקליפות, אני צריך לברר את הקליפס. פשוט, איך אני אעשה את זה? אני אלמד את זה בתורה, אני אתעמק בזה בתורה, ויסתכל בראי של בור העלמה, והאותיות הרי נמצאים בתוך התורה, ועל זה אני אברר. בוא נראה זה בלושן של המיימר. כן, יפה, כן. תכניס את התורה בסמדרוש, תלמד עליו איכשהו בתורה, זה פחות יפה. תלמד עליו איכשהו בתורה, פגשת אותו, תיקח אותו בסמדרוש, תלמד אותו איכשהו בתורה, על זה תברר אותו, כן? פי זה יש לבאר שאף על פי שמבקשים אל תביאנו לדי ניסיון. מכל מקום יכולים לדרוש מכל אחד ואחד מישראל להתעסק גם בבירור העניינים שהם למטה מטה ביותר. כי הכוונה בזה היא להבירור על די התעסקות בלימוד עניון עם אלו כפי שהם בתורה. ועל דרך שמצאינו מנוגע לעבודה זרה, דאף על פי שנצטבינו אל תפנו אלו אלילים, שאסור לקרוא באותן הספרים המבארים, איך איקרא וידוסו. ומה מעשה הוא משפטר? מפני שדוב או זה גורם להיפנות אחריה. אף על פי כן הצטווינו ללמד כל התיאוריה כולו, כולל גם הלכות אבי דזור, שבהם נתבררו כמה פרטים באופן אבי דוסו. אומרים לבן אדם אל תלך לאותו מקום. אסור לפנות אל האלילים, אסור לקרוא בספרי עבודה זרה. אבל בתוך התורה אתה צריך ללמוד את זה כן. כשאתה לומד את זה בתוך התורה אתה מברר. כפי שלמדנו בתניה בנוגע לרמב״ם והרמב״ן, שעסקו בחוכמס חיצוניס, שהם למדו את זה וידעו איך לברר את זה. זאת אומרת, הם למדו את העניינים על דרך שאדם היום לומד הלכות קידוש החודש ברמב״ם. כשהוא לומד את זה בתוך הרמב״ם, אז הוא מברר את חוכמס התכונו. אם הוא ילמד את זה בספרי יובן חס ושולם להבדיל, לא עשה שום דבר. אבל אם הוא לומד את זה בתוך הרמב״ם, הוא מברר בריחס התורה. כמו שהרמב״ם כותב, דירשו מעל ספר השם, אך הסמאין לא נעדורו. תלמדו פה את הדברים, זה יהיה. כמו שהיו חכמי ישראל שלמדו את כל חוכמות העולם מתוך התורה. הם ידעו לראות את זה בתורה. יש כאלו כפי שמבואר במכתב הארוך של הרבי בתניא סוף פרק חס, שהרבי מבאר כמה איפנים איך מבארים את חוכמת חיצוניס בצד הקדושה. אדם שנמצא בבית הכיסא ולא רוצה לחשוב דברי תורה, אז הוא לומד את זה, אז ככה הוא מברר, או שאדם לא לומד על מומין כדי שידע לבקר מומין וכדומה. ויש שאלו כאלו שזוכים לכתחילה לראות את זה בתוך התורה, ואז הם מבררים את זה. סנהדרין שיש עליהם מצווה להכיר את עניין אבי דזורא, הם מקיימים בזה מצווה. לנו אסור ללמוד שום עניין של אבי דזורא. אם אתה לומד על אבי דזורא בתוך גמור סנהדרין, זה בסדר. אם דיין צריך ללכת לראות מה שקורה באבי דזורא כדי להכיר את המלוך, הוא מקיים בזה מצווה, כי הוא לומד את זה בשביל עניין של תאיר, אז זה מותר. אז זה רק מישהו סנהדרין שהוא באמת נמצא גבוה מאוד למעלה, הוא מותר לו ללמוד כדי להכיר דרוכי רוב אבידוסאו, ובזה הוא מקיים את, ה, את, ה, את הבירור של הקליפה. אנחנו, שלומדים היום מסכת אבידוסאורי, שלומדים היום נלחמת אבידוסאורי ברמב״ם, שלומדים על קליפס בטניה או בחסידוס או בקבולה, אז עצם הדבר שיהודי לומד על זה, ככה הוא מברר את העניין. אתה לומד על איסוף בתורה, אתה מברר את הנפש הבאמיס באופן מסוים. יש ינקי ואיסוף אמורים בפרשה, כפי שאמרנו לעיל. גם אם בסוף תיפגש באיסוף ובקליפה, מכיוון שלמדת על זה קודם איך שזה בתורה, אז הבירו בעולם יהיה באופן הרבה יותר מוצלח, הרבה יותר קל, הרבה יותר נעים ויעיל. אבל צריך ללמוד את זה קודם בתורה. זה בעצם הוורד שחוש בראשי יעסק בתורה, חוש ברגלו יעסק בתורה. אתה צריך ללמוד את הדברים איך שנמצאים בתורה, ועד שזה יגיע לידי פועל, אז תצליח לברר את זה בעולם. באיום הזה, שפירת העניין עם דבר לזור כשכתובים בתורה, נשים עניין של תורה. אם וורו במוקם האחר בין יעקב ועשיו האמורים בפרשה, שגם עשיו האמור בפרשה הוא חלק מתורה. ולכן כאשר עומדים בתורה הלכות עבודה זרה, הנה על ידי זה גוף המבטלים את אבי דזורא. אתה לומד מסכת אבי דזורא ואתה מבטל את זה. בפרט כאשר לא יודעים את ההלכה שבו אחר כך דמייס פועל, שצריך להיות שקט שתקצנו ועבד עבדנו, אזי פועלים במציאות אבי דזורא. ועד לעבודה זרה שבירידה למטה מטה ביעשר, באופן דלי אורי ואני אסיתיני, שנעשה ביטול ואיבד ותכליס. אתה לומד על יעקב ועשיו אמור בפרשה. אז איסוף זה טויו ואיסוף זה שורש הנפש הבאמיס. כי מבואר בחסדות כל העניין של יעקב ועשיו, נפש אלוקית, נפש הבאמית. איך שזה אמורים בפרשה, אתה לומד על איסוף, אתה מקיים מצוות לימוד תורה. אדם יגיד, אני רוצה לעקוף את הפסוקים בתורה שמדברים על איסוף, כי זה לא נראה לי טוב. שזה נמצא בתוך התורה, זה חלק מהתורה.
אתה מקיים איזה מצוות השם. תמנע איתה פילגש, זה חלק מהתורה. כשאתה לומד על העניין איכשהו בתורה, עד הרבה. על ידי זה אתה מברר את העניין של הקליפה. כל שכן שאתה לומד בתורה, שקט את שקטנו ועבד עבדנו, אז אתה לומד את ההלכה שמבטלת. על פי זה מובן מה שהרב כל כך מדבר בזמן האחרון, שיהודים התעסקו ולמדו בניון הגאול המשיח. ומכל שכן מקל וחומר. שאם יהודי לומד על עניינים בעולם, ואפילו אם הוא לומד על עניין של אבידי זורה, בזה הוא גורם את הביטול של אבידי זורה, אז אם יהודי לומד בניון של חיוב, של ביס המיגדו, של ביאת המשיח, הוא מדבר בזה, הרי הדיבור בעניונים אלו יוצר ופועל את העניין ומקרב, כי הסתכל בהיראיס ובור אלמה. אז כל עניין שרוצים לפעול בתוך העולם, העסק בתור עשוי לו, כאילו יקריבו אלו, זה לא רק כאילו יקריב. הוא מקרב את העניין שיהיה לפועל, כמו שמדובר על ביטול הקליפה, בצד של סור מרע. אז אתה אומר שהלימוד בעניונים אלו גורם בירו ולסור מהרע, ולהפוך את הרע לטוב, אז שאתה לומד על עניונים של עשי טוב בתורה, שאתה לומד על ביס המקדוש, על משיח, ואתה מדבר על זה בדיבור ומתעמק בזה, אז אתה ממשיך את זה, שזה הדרך הפנימית לקרב את ביאת המשיח, כמו שבסור מרע הדרך לבטל את הקליפה זה באופן כזה, גם הדרך החיובי באופן כזה. זה נותן לנו הסבר לפעמים שראינו שצדיקים דיברו כל מיני דברים שלא הבינו, זאת אומרת, פתאום נכנסו לאיזה עניין, דיברו בתורה, הסבירו איזה עניינים, פתאום, וכאן המקום לבאר איזה עניין, ויש לקשר, מה עם הרמוזגר, פתאום הרבה היה מדבר על כל מיני נושאים, לפעמים זה היה נראה, ככה פתאום הרבה נכנס לאיזה נושא, פתאום כביכול בלי קשר. אבל, כאילו לא קשור. אבל מכיוון שאיך צריך לברר בעולם איזה עניין מסוים, שמדברים את אותם עניינים איך שהם בתורה, ובפרט שצדיק מדבר, שזה מוישה רבינו, שהוא מחובר עם הקדוש ברוך הוא, על ידי זה הוא גורם את הבירו והביטול והשבירה, והכוח שלנו לברר את העניין. ברגע שהוא מברר את זה, זה כוח של צדיק, שהוא כל כולו דבוק בהשם בתורה, אז שהוא אומר את כל דברי תורה שאדם מדבר, אבל כל שכן צדיק שהדברי תורה שלו זה ממש מפי הגבורה, שכינה מדברת מתור גונו, אז הדיבור שהוא מדבר דברי תורה זה הקדוש ברוך הוא מדבר מהפה שלו, אז הלחס כמה וכמה, שעל די שהוא לומד, על ידי זה הוא גורם את העניין של ביטול ובירו והמשוך הסעניין, ומצאות זה שהוא מתעסק בעניינים האלה.